טוב, אז מה קורה חברים? כאן בנוגדות שלטון חדש עם אח שלי וחבר שלי, תגידו שלום. שלום! והיום בסרטון אנחנו מנסים לעלות לכמה שיותר... כמה שיותר רנקים, צפייה נעימה, ותירשמו לערוץ אם תרצו עוד חיילים כאלה. וואי, זוכר שבפתיח. בצ'פטר הזה, אנחנו כמה שיותר לאט, ויאללה בואו נתחיל. וואי, טוב. יש כאן המון אנשים אז. אתם יודעים שהבית הזה זה בית של פיילרו? אז חברים, היום אני אעשה לייב, ויש לי מטרת החופש הגדול להגיע לסבי. אחי, די, לא מאמין, אני מת. זה לא זורק לי את לא נורא, אני מת ושמתי על האינבוס. מה? איך יש איתנו 4 אנשים? כי אי אפשר לעשות ריו ברנק. אין לעשות פשוט 3 אנשים? נהייתי גרוע במחשב. באמת? יש התרגלתי ל3. כן. אני דווקא התרגלתי למחשב. נו, שמי, איך, למה? זה בגלל זה. נוק? גם אתה יכול לקנות מפה איזה מיני. טוב שחשב. ביג, תן לי את הביג. עליי? פגוע. נוק? אני ממלא. אחד פגוע. טוב. איפה הוא מתחבא? תודה. אחד פה. מה זה? זהו, אתה וואנטי זה. וואי אחי, אני מומן, אני מת. נרקת אותו? וצ'ט, מי שלא יודע, אני הבאתי לחבר שלי את המשתמש שהוא איתו. אז מי שגם משתמש שיגיד שרדיסט. הוא 1-0 HP שם. אחד נוק. טוב. טוב, אני בא. אנשים. שלא יבוא אליי מאחור איזה מישהו. באמצע. אחד פגוע באוויר מאוד. הרבה פגוע? כי הרבה פגוע, הוא 0 HP, אחי, ירייה אחת עם פאמפ הוא מת. אני מחכה פה למישהו. אתה יודע מה אני ככה. נוק? אחד מהחברים שלו. זה אתה, אני כל הזמן חשבתי שזה חבר שלנו אחר. אני רוצים שנשים לנצפד. וואי שלי, יש לך כדורים לאיה. טוב, רוצה לנצפד. וואי איזה מזל, תפסו אותי כאן אילים. יש לי פה ביג, רוצה? מאיפה הם יראו? אנשים לנצפד. מה הם עשו לי פה? הם עשו לי פה, אשכרה. שאני פה. וואי אמא, אני חייב לעשות את זה. אבל איך אני אהיה איתכם? תדע, הכל טוב. יאללה, ואני שם אחד אחרון. ועכשיו מיני זה. וואט? נייס. אכל פיקיק? טוב, אתם הרגתם את כולם? למי שלכם? פגוע? נוק? שלי אחד נוק. למי מיתיק? יש לי AK אחי לא מאמין, אשכרה הרגתי אותו. טוב, יש לי AK מיתיק. יפה. תסתכל, טוב. יפה. וואי, איך הרגתי אותם. טוב, אני חייב לשים את העיל הזה. ואני רץ. AK! אחי, נעלות שלי. לא, הרגו אותי עם AK! וואי, אני בורח, אין לי מה לעשות. לא, אחי, לא מאמין. הרגו אותי עם AK! לא מאמין, אחי! שיט. אני לא מאמין. לא נורא.
ולי לא, ולי כן. או, זה משחק טוב, אחי, בדץ. כי אנחנו עולים להנהיל. כן. אוי, מקווה אבל ששומעים אותי, כי אני... מקווה ששומעים אותי, כי אני דרך הרמקולים. כן, שומעים אותך טוב. שומעים אותי טוב? כן. יופי. אחי, הכל הולך לנו בינתיים טוב, דביל. פגעו לבן. לבן שהיא. אחד פגוע. עליי? אחי, מה זה? זה לא מאמין, אחי, מה זה? לא. תיגם הרגו. קרק? בן אדם, בוא תציל. בן אדם בוט. עכשיו אתה חוזר. תד, בוא תציל אותי. תד, בוא אליי. לא! אחי, הוא קרק! בוא אליי. נייס. לא מאמין! תציל. אתה כמה כמה? אני לא, סמוך עליי. אבל לא מצליח לעלות. מה? אחי, אחד נוק באוויר, נודד. מה? איך יש לך? עליי? קרק! לא מאמין. אחד פגוע מלא. אחי, חבר נשים פלט. באמת? כן, רואים יש לך כדורים לאיה במקרה? לא מאמין, אחי, פרצו אותי מאחורה. אתם מתים. כי פורצים אותנו. אחי, פורצים אותנו סקוואד. אנחנו אפילו טריו. וואי, שלי, יש לך מזל שאתה לא במקום המטורף הזה. כן, רציתי ללכת אליו. כי אבל היית מת. טוב, תברח הכי רחוק שאתה יכול. לא ללכת לאנשים. וואלה, אחי, אני הולך לשם. זה טילטל טאוורס. מה קשור טילטל טאוורס? זה, אבל איפה ששי עכשיו זה טילטל טאוורס בפורטנייט. אחי, כל בן אדם פה קרוב לכל מקום. איך הגעת לי? כי פתחתי את הגליידר ממש כשאני הציל אותי. חשבתי שהלכת הלכת כאילו הלכת כמו עם לנצ'פד, אינפולס וואי, אחי, אני מסודר בלוט, רק אני... וואי, אני לא במצב גרוע. כן, רואים, אחי. וואי, בגלל שהיה אצלך בן אדם. יש איתי איזה... וואי, אחי, יש עליי פה בן אדם. יש עליי... אימא אחי, מה זה? הקפיץ אותי לעזה. טוב, יש לך כדורים בשולגן. הקפיץ אותי לעזה. מה, אימא? טוב, רגע. טוב, גדול לי. וואי, מה? טוב, יש לך כדורים בשולגן. שלי, אל תדבר יותר מדי חזק למיקרופון, שומעים אותך חזק. נוט? תדבר? הלו? תדבר? הלו? הנה, שומעים אותך בסדר, יאללה. יצא לי מיניגן. איזה סרטון טוב הולך כאן. ואיזה כן, טוב. פגוע 7? צ'קים טרפים. וואי, אחי, אין לי בניות. אין לי כלום. אחי, אין לי בניות ואני משתמש כאן יותר מכולם בבניות. איך? אחי, בן אדם כאן מנסה לעשות את הטריק הזה עם ה... מה? אחי, מה זה? אני חייב פעם אחר. אחי, מזל ששרדתי, נודץ. דווקא למה אני אומר כל הזמן נודץ, אחי, מה יש לי? עליי קרק? נייס. עשיתי דאבל פעם. אחד נוק. טוב שלך. שלי, אני פה מאחורה, אם ירגו אותך, אני פה. ברור שהרגים אותי. כן, 100%. אחי, אחד פגוע מלא, אתה חייב להרוג אותו. לבן? אפור.
האפור פגוע מלא. עליי, וואן. טוב, יש לי מיניגן. נוק. טוב, מוכן? שתי תושבים. מוכן טוב? טוב, תסתכל עליי. מיניגן. זה מיניגן כחול. הוא פרץ. יאללה, אחי, לא מאמין שיצאתי מהמצב הזה. אחי, אחד סתם נוף. אני במצב טוב. סתם כזה טוב. אחד באוויר פגוע מלא, אתם חייבים לפנש אותו. יאללה, טוב, נפנש אותו. let's go. כאילו לא לפנש, הוא עדיין לא נוק, אבל כאילו... עדיין, נוק. עולה בגוק. נייס, טוב שלך שלי, נייס. הכל הולך לנו טוב בינתיים. טוב, עכשיו זה אומר שאם... עכשיו, אם מישהו מת, הלך עלינו. כן, ואחרי זה הוא לא יכול לחזור. הלך עלינו אם מישהו מת, בבקשה תנסו... פגעו 27 לבן באוויר. נייס. טוב, שחישה, יש לי מיניגן! אחי, תקשיב טוב. יש כדורים אחי, אני... שם, אני... יש לך כדורים אחד פגוע מלא. טוב, יש לך כדורים. אחי, יש לך מדקיט! יש לי מישהו אחי, די, מדקיט! לא מאמין. אחי, די, אחי. טוב, יש לך מדקיט! כמעט הייתי בנוק. טוב, יש לך... טוב, יש לך כדורים. אחי, כמעט הייתי בנוק. אחד נוק באוויר, נוק באוויר! אני שואל אותך משהו. טוב, יש לך כדורים למיניגן? טוב, תן לי עוד אחד, מיניגן. אחי, יש לי אחד אחרון ואני חייב אותו. נו, טוב, בבקשה! טוב, לא. אין לי! אוי, לא, בבקשה! לא! לא מאמין, בטעות שמתי אותו, לא נורא. אפשר ביגז? כן, קח ביג. עשינו טרייד. עשינו טרייד על ביג ו... מיז. יש פה לאנשפד. וואי, איזה משחק פסיכי. צ'אט, תתנו עקב, היידה. אנשים... צ'אט, יש לי בשבילכם, יש לי להגיד לכם משהו. אם אנחנו מנצחים, אתם חייבים לתת כאן על הסרטון הזה לייק וסאב. אני למרות זוכר שאין מצב שאנחנו ננצח. היה פעם אחת סרטון כן, של... למרות ש... אחד קרב? נפלתי. אחי, רק למדתי בגלל הקבוצה חלשה. נוק? נייס. פינשתי לך. יש שם איש. אחי, הלכתי לפרוץ. למה אתה בא לי? תיגע בו. יש למישהו עוד כדורים ל-RPG? אחי, די, יורים בי מלא. אתה 5 HP. אחי, אני 5 HP. ואמן אני אמצא איפשהו אילף. קלקלים. יו, שלי יש כאן אילים, אפשר? אחי, קח כתר, טוב. מה? לא מאמין, אחי. בואי, תתקדם אליי. אני מתקדם. לא! שלי, בוא. מה זה? קרב? נייס. אחד וואן? נוק? עכשיו אני לא חזרתי בחיי, עכשיו אני לא חוזר. מת. נייס! בוא תציל. טוב שלך שי, נייס. רק שתיכם נשארים. טוב, יש שם מיני. יו, אחי, אשכרה שרדתי. טוב, יש שם חזרתי לפריים שלי במחשב. כי עברת לפריים שלך. ואחרי עושים עוד משחק ומסיימים את הסרטון, נכון? טוב, עושים עוד משחק. טוב, היה פה גרבלר, כן. טוב, לא משנה. אחי, די, אחי. יו. די, לא. ברור? אתה 10 HP. אתה יכול לשרוד את זה. כן, יש מצב לישראל. תן לו אחי, למות דווקא הבן מהזמן. אדם הזה מת. מת? נייס. אחי, יש לך כדורים ל-RPG? אחי, במצב הזה אנחנו חייבים הרבה לבנות. כן. טוב, יש לך כדורים ל-RPG? אחד פה. אחי, פגעו ואני לא מאמין. שלי, תבוא אותו פליז. טוב שלך, בוא תציל. טוב, לך. שנייה. שלי, בוא תציל אותי שם.
אחי, אני לא יכול. כן, רואים שאתה לא יכול. כי יש לא פה... חלק. תזוזו. לא מאמין. אז אבל אחי, לא נורא, זה... אם אנחנו מנצחים צ'אט, הבטחתם. אם אנחנו מנצחים, אז אתם עושים סאב ולייק. ואם אנחנו מפסידים, אם אנחנו ואחרי זה משחק... אם אנחנו מפסידים, אז זה אומר שאתם שמים רק לייק. רק לייק. זה אומר. יאללה. כן? כן וואי, טוב? שלי כמה בניות טוב, יש לך. כן, טוב. שלי רק בגלל המעצים שיש לך, אתה יכול לשרוד את זה. לא מאמין, אחי, היה בוא משחק נראה טוב. כמה רע. אחי, הלב שלי דופק כמו לא יודע מה. עכשיו כולם שמים לייק לערוץ. כן, חברים, במקום יואו, שמתארים כמה את זה. הייתי. בוא נראה אותי. יו, 40 מניות. טוב, אני יותר רב ממך, מה אני רואה? אני גול, שברנו סיפילים, 62 קילים. וואו, צ'אט, היה משחק טוב ברמות. תודה שצפיתם. לא עושים עוד משחק בסרטון, נכון? לא. טוב, צ'אט, היה משחק כיף. מקווה שנהנתם ויאללה ביי.